יש איזה פירוש מדהים, מדהים, ששמעתי פעם בשם אדמו"רי חב"ד, כמדומני אדמו"ר הזקן, שהוא כותב שכשאדם מחבק את ספר התורה, אז זה לבוש, כן? העטיפה, הקופסה, בפנים זה הקלף, האותיות, בפנים זה כאילו הוא מחבק את הקדוש ברוך הוא בלבושיו. וזה כשמתבוננים, זה ממש מבהיל. מה? ככה? זה כמו שאתה מחבק את הבן שלך. אתה מחבק אותו עם החליפה שלך, את החולצה שלו, אבל באמת אתה לא מחבק לא את החולצה ולא את הבשר שלו, אתה מחבק אותו, אתה מחבק אותו, לא החליפה שלך, את החולצה שלו. זה דרך החולצה, דרך החליפה. ככה זה, אנחנו נגילה ונשמחה בך, אנחנו שמחים בהשם דרך ספר התורה שזה הכי, הכי קרוב אליו. ואתם יודעים, יש לי תחושה שכשאנחנו מחבקים, אז כמו אצל בני אדם, נכון? אתה מחבק את חברך, אתה מקבל חיבוק כפול, אה? זה מה שקורה בשמחת תורה. הקדוש ברוך הוא שמח בנו, שמח בחלקו, כי חלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו. איזה שמחה. חג שמח.